אנחנו נצטרך דוד ושלמה ויברך את השמות ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמידה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזק שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתו, חיים ברג'ל ומשפחתו, שלמה עמר ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחם כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו. רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה. אמן. כל אשר יפנו ישכילו. אמן. יצליחו. אמן. נקרא שכתוב, וידבר אדוני אל משה ואל אהרון כותב אל אהרון ואל בניו לאמור, כותב ברכו את בני ישראל לאמור להם, יברכך אדוני וישמרך. יברך אדוני פניו אליך ויחנך. יברך אדוני פניו אליך וישם לך שלום. יברך בני ישראל ואני אברכם. וישלח יעקב, פרשת השבוע, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחים. ארצה שעיר שדה אדום. רש"י אומר, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש. הראשי תיבות של וישלח יעקב מלאכים לפניו. וו יוד מם למד. זה ראשי תיבות וימול. וישלח יעקב מלאכים לפניו. זה רומז על המילה. מה הרמז בזה? כתוב שיעקב פחד. יעקב אמר, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא עשיו, פן יבוא ויקן יהם על בנים. הפחד שלו היה כיוון שיעקב 22 שנה הוא לא היה ליד אבא שלו, הוא לא קיים את כיבוד אב. ויצחק, כשהוא בירך את עשיו, אז הוא אמר לו, על חרבך תחיה. זאת אומרת שאתה על החרב שלך, בחרב שלך הרי אתה היית הולך בצד ליצאי, כמו שהוא אמר לו, סנה קשתך וסנה חרבך ותליך וקשתך וצד השדה. אז על חרבך, זאת אומרת, החרב שלך, שאיתה אתה תופס את הבעלי חיים, ואיתה אתה עושה את הכיבוד אב, אז בזה תחיה, בזה תהיה החיות שלך. אז כל החיות של עשיו הייתה המצווה הזאת של כיבוד אב שהוא היה מהדר בה. ממילא, יעקב עכשיו נמצא בעמדה כזאת שיש לו מצווה שהוא עשיו מקיים והוא לא. אז יעקב צריך לשלוח מצווה שהיא כנגד. אז הוא לקח את המצוות מילה. בבעלי התוספות כתוב שהעשיו לא מל, העשיו לא היה מהול, כי כשהוא נולד, אז הוא יצא אדמוני, והגמרא אומרת שמי שתינוק כשהוא נולד, כשהוא אדום, אז לא עושים לו מילה, צריך לחכות קצת, עד שיבלע בו כל אדם, כי אם לא, אז עלול שטף דם, עלול לצאת, וזה מסוכן מאוד. אז יצחק לא מל את העשיו כשהוא נולד, חיכה, עד שהוא גדל. כשהוא גדל, קרא לו יצחק, בוא תעשה מילה, אז הוא בעט בכל הזה, לא רוצה בכלל לעשות מילה, אז הוא נשאר ככה שהוא לא מהול. יעקב עשה מילה, לא רק שיעקב ישתם, כתוב באבות דרבי נתן שהוא נולד מהול. אבל מעבר לזה, יעקב גם כן עשה מילה לעוד 11 השבטים. בנימין עוד לא נולד. אבל 11 השבטים נולדו עד המפגש הזה שהוא פגש את עשיו. אז ל-11 השבטים הוא מל. וחרב פיפיות בידם, איך עושים את המילה? חרב פיפיות בסכין שהוא מחודד משני הכיוונים. אז שולח לו יעקב לעשיו, מה שאתה מתהדר בעל חרבך תחיה, שהחרב שלך, שאתה מקיים מצווה של כיבוד אב, שאתה מכבד אותו בחרב, אני עושה בחרב הזאת, אני גם כן חרב פיפיות בידם, עם החרב של המילה עשיתי מילה לעוד 11 שבטים, וזה יהיה הכוח שהוא כנגד מכניע את הכוח של עשיו. עכשיו תעשו חשבון. מילה זה גימטריה 85. ל-11 שבטים, כמה זה 85 כפול 11? 935. תוסיף עוד 11 כוללים, כל מילה תוסיף את הכולל, עוד אחד. 946, גימטריה עשיו רשע. 946 זה 11 פעם שיעקב קיים מצוות מילה. וזה כנגד הכוח של עשיו להכניע את עשיו הרשע. וישלח יעקב מלאכים, רב נפתולי מרופשיץ, היה תלמיד של החוזה מלובלין, אז הוא רמז כאן, וישלח יעקב מלאכים. הוא אומר, אם יעקב רוצה לשלוח את האיסורים שלו, וישלח, תחלק את המילה לשתיים. וישלח. את הווי שיש לבן אדם, אתה רוצה לשלוח? וישלח, אתה רוצה לשלוח? אז אני אגיד לך איך לעשות את זה. יוד עקב. יתפוס במידת הענבה, עקב הענבה יראת השם. יעקב, תחלק לשתיים. יוד עקב, תתפוס, יעקב, תתפוס את מידת הענבה הזאת. ואיך עוד מל, מל זה מלשון מי מילל, מילל זה דיבור. מל, הדיבור, אחים, אח, שיהיה אח, אח זה בא למעט. כל אחין ורקין שבתורה זה בא למעט.
אתה תמעט בדיבור. שומר פיו ולשונו, שומר מצוות נפשו. לפעמים אתה רוצה לענות לשני, אתה מוסיף שמן למדורה. אתה תוסיף מילה, אתה תדליק אותו. סייג לחוכמה שתיקה, תשתוק. אתה פותח בזה הרבה בעיות. אתה אומר, וי, שלח, אתה רוצה לשלוח את הוי שלך? גם יתפוס את מידת הענבה, וגם שומר פיו ולשונו, שומר מצוות נפשו. רב נפתולי ברופצ'י, סיפרתי לכם שפעם הוא היה תלמיד של החוזה מלובלין. והגיע איזה יהודי לחוזה מלובלין, היה צריך ישועה. הוא יצא, ישב ככה בבית מדרש, והוא ראה שיוצא יהודי מהחדר של החוזה מלובלין, ופניו נפולות ככה. אז הוא ניגש אליו, שאל אותו, אביד, מה קרה? למה אתה ככה, פניך נפולות? אז הוא אמר לו, תשמע, אני קרוב רחוק של החוזה מלובלין. יש איזה קשר משפחתי. ואני צריך ישועה דחופה. ניגשתי עכשיו לערב, לרבא. והזכרתי לו את הקשר, את הקרבה המשפחתית, ואמרתי לו שאני צריך ישועה, ובשביל זה צריך ישועה חזקה. אז כשהזכרתי לו את הקשר המשפחתי, אז הוא אמר לי, זה קשר רחוק מדי. אז בוא עכשיו, אז הוא לא יפעל בשבילי ישועה. מה אני אעשה? איפה אני אלך? מי יעזור לי? אז הוא אמר לו, יש לי עצה בשבילך. אתה תעמוד פה, עוד מעט הרב יצא לתפילת מנחה. הוא בתפילת מנחה, הוא משמיע על האוזניים את מה שהוא מתפלל, תפילת לחש. אז כשהוא יגיד, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, כשהוא יגיד את זה, אתה תעמוד לידו, תגיד לו, זה קשר רחוק מדי. וזהו, התייצבו, רואו את ישועת השם. תעמוד, תראה כבר מה יהיה אחר כך. טוב, הוא שמע לו, חיכה, כשהוא שומע שהרבי אמר, אלוהי יצחק ויעקב, אז הוא לוחש לו כנגד, זה קשר רחוק מדי. טוב, הוא סיים את התפילה, קרא לו לאותו יהודי. אמר לו, מי אמר לך להגיד את זה? נפתו לי, נכון? אבל בסדר, אתה את הישועה שלך כבר פעלת. אתה קיבלת את הישועה. זאת אומרת, הוא היה כזה חריף, הוא כבר ידע מי אמר לו להגיד ככה. רב נפתו לי מרופשיץ. טוב, וישלח יעקב מלאכים. יעקב מלאכים. כולם מכירים, כולם יודעים, בהמשך, שיעקב שלח לעשיו את כל הדורון. התורה מעריכה הרבה. ויקח מן הבא בידו, עזים מתיים, תישיב, שלח לו מנחה. עשיו שואל, למי כל המחנה הזה אשר ראיתי? מי כל זה? אם באמת יעקב שלח מלאכים, רש"י אומר מלאכים ממש. מלאך עושה אפצ'י אחד ומעיף את עשיו עם כל 490, נכון? אז איך זה? יעקב עם כל המלאכים שהוא שולח, אז הוא שולח לו עזים מתיים, תישים 20, גמלים מנקות, פרים, עיירים, וכל זה אחר כך אומר לו, קוטע מרון, לדוני, לעשיו, מנחי שנוחה, לצוחק בעיניך. מה אתה צריך את כל זה? שלחת מלאכים, נכון? מלאכים, לא מלאך אחד. מלאך אחד, שופך אחד, יוריד את עשיו. היה אומר הרב משטפנשט, זה בא ללמד מוסר. כתוב ברמב"ן שכל מה שקרה לאבות הקדושים, זה מעשה אבות סימן לבנים. זה לא רק מה שקרה ליעקב, זה גם מה שקורה לנו. אז הוא אומר, מוסר לדורות. גם כשאתה יכול לפעול, ואתה יכול לפעול בכוח, יש לך אפשרות בכוח, שווה שאתה תפדה את הצרה שלך, את מה שאתה יכול, תפדה את זה בממון. תשלח לו ממון, ותסדר את העניינים בצורה כזאת, זה שווה מאשר שתפעל מהמלאכים. המלאכים, נכון, באו לעשיו, כתוב במדרש, שיפחו אותו, היכו אותו עד שהוא אמר, די, אני אח של יעקב, אז עזבו אותו. ככה אמר, אני נכד של אברהם, נכד של אברהם ככה עושה, מחטיפים לו יותר. אני הבן של יצחק, הבן של יצחק ככה עושה, יותר מחזיקים, עד שהוא אמר, די, אני אח של יעקב, אח של יעקב, טוב, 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 די, עזבו אותו. ואז כשהוא נפגש עם יעקב, אז שואל אותו, מי כל זה המחנה הזה אשר פגשתי? וזה בשביל למצוא חן בעיניך. זה מעניין, איך מוצאים חן, גם שיפחו אותו וגם מוצא חן בעיניו. אבל זה מלמד אותנו מוסר גדול. גם כשבן אדם יכול לצ'פך, ואני בכוח יכול, אדוני, זה לא הדרך. זה לא דרכה של תורה. אתה יכול בכוח, אבל אתה יכול, תן לו כמה, זה תשמן אותו, תשלח לו כמה פרות וגמלים, ותוריד אותו מהעץ שלו. היה איזה יהודי אחד, תלמיד של רב אברהם גניחובסקי. היה יהודי, ירא שמיים, היה ראש ישיבה גדול, רב אברהם גניחובסקי, תלמיד חכם גדול, הוא נפטר לפני כמה שנים. אחי מירושלים הכיר אותו. הוא אמר לי, הוא היה יהודי, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. הוא היה תלמיד חכם, אבל מסוגל לשבת לידך באוטובוס או בבית מדרש, לדבר איתך כאחד האדם. הוא ממש לא מחזיק טיבותא לנפשו, הוא לא...
הוא תמיד חינך את התלמידים, ומי שהיה בסביבתו, תמיד הוא אמר, ותמיד הוא אמר, 90% מהבעיות, הוא לא, אמר, לכל הבעיות, אז אפשר לפתור אותם עם 90% שכל. תפעיל 90% מהשכל, תמצא להם פתרון. ואם לא מצאת, יש לך בעיות עם מישהו, ועדיין לא מצאת פתרון, אז הוא אומר, תוסיף עוד 10% שכל, עם מידות טובות, ותמצא פתרון. כך הוא אמר. אחד התלמידים שלו, היה יהודי שמור, לא נכנס אף פעם למסעדות. פעם אחת לקח את הילדים שלו לאיזה טיול. שכר איזה רכב גדול, 9-10, הם כל המשפחה נכנסו ברכב, ונסעו. באמצע הדרך, אחד הילדים היה צריך להתפנות. אז הוא אמר לו, טוב, אני אעצור באיזה, יש מסעדות בדרכים, יש איזה משהו, אני אעצור. עצרו באיזה חנייה, הייתה שם המסעדה. הוא נכנס עם הבן שלו, אז הוא שאל אותה, הייתה שם אחת העובדות. אז הוא שואל אותה, תגידי לי, אפשר להיכנס פה להתפנות? אז היא היססה ככה כמה שניות, אחר כך היא אמרה לו, טוב, תודה מה, תיכנס. הוא נכנס, יצא, שטף ידיים, הבן שטף ידיים, בא לצאת, ואז תפס אותו בעל המסעדה. היי, לצעוק עליו. אתה לא מתבייש? מה זה נראה לך פה שירותים ציבוריים? באים לפה אנשים נכנסים, חושבים שזה... מי הרשה לך בכלל להיכנס? הוא בשניות תפס, שזאת העובדת, היא אמרה לו, לקחה ריזיקה. עכשיו, מה הוא יגיד? היא הרשתה לי? אם הוא יגיד, היא הרשתה לי, הוא ילך וישטוף אותה. מי הרשה לך? מה את מרשה? זה שלך. אבל מה לעשות? הוא נכנס, נמצא פה עכשיו ב... אז הוא אומר לו, חיכה, נתן לו קצת להוציא את כל האוויר מהבטן, אז כשהוא סיים, אז הבריק לו רעיון, אמר לו, כן, אבל אדוני, רגע, שנייה, לא נתת לי לדבר, למה אתה כועס? אנחנו מתכננים להיכנס פה לאכול, ולא רק אני והוא, כל המשפחה שלי, אנחנו פה 9 ברכב. אז הוא אמר, לא תכנן, אני לא אמרתי, תכננו לאכול, אנחנו מתכננים. זה עובר לעשייתם. הוא שמע, ככה, טוב, טוב, סליחה, סליחה, אני פשוט מתנצל, תבין אותי שיש כאלה שנכנסים, עוצרים פה ועושים לי פה שירותים ציבורי. הוא אומר, הלך קרא לכל הילדים שלו, עושים טקס, נכנסו, הוא קיבל דף מהמלצר, אז הוא אומר לו, מה עושים עם זה? אז הוא אומר לו, מכאן אתה צריך לבחור, מה אתה רוצה ויביאו לך. טוב, הוא ישב, מנסה לפי הכיס שלו, מה הוא יכול להרשות לעצמו, בחר, והם יושבים כמו מלאכים. פעם ראשונה בהיסטוריה שהם יושבים ליד מסעדה. סיים, הוא אומר שהם רואים כל הצוות שם של המלצרים, וזה יוצאים להם עם מגשים של קידוחים, ואני לא הזמנתי את זה, רק שלא הולכים לחייב אותי פה על איזה משהו. אז הוא אומר לבעל המסעדה, אני לא הזמנתי. הוא אומר לו, זה בסדר, זה על חשבוני, תאכל. אז הוא מספר שהם סיימו לאכול, בעל המסעדה אומר לו, הגיש לו את הדף של הזה, שם הוא צריך לפתוח ולראות כמה יעלה לו הכל. שם כתוב שהוא לא צריך לשלם כלום. אז הוא סיפר לו מה זה, שאל אותו מה זה, אז הוא אמר לו שבזמן שהם ישבו לאכול, אז הוא ראה את אחת העובדות שהיא עומדת בצד ובוכה. אז הוא הלך לשאול אותו מה קרה. אז היא אמרה לו שהיא למעשה הרשתה לו להיכנס, והיא ראתה את הדו-שיח שהוא צועק עליו, למה נכנסת? אז היא אמרה, עוד שנייה הוא ילך ויגיד, אני הרשיתי, ואז אתה תבוא תצעק עליי ותפטר אותי. אז אני כאילו בכיתי מפה לראות מה יקרה, ואז ראיתי שהוא מעדיף לשלם בשביל לא לפגוע בי. אז אני בוכה מהתרגשות לראות שיש יהודי שמוכן להוציא כסף, לא רק מנה בשבילו, מנה לכל הילדים שלו, רק בשביל לא לפגוע בפרנסה של איזו אישה, שהוא לא מכיר אותה, ושהיא באמת היא אשמה. היא אמרה לי להיכנס, אני לא עשיתי את זה על דעת עצמי. אז הוא אמר לו, אנחנו גובים כסף מאנשים, לא ממלאכים. כל מה שאכלת פה זה על חשבוני. אז הוא אמר, תראה מה זה, בן אדם שיודע לפתור בעיות, גם כשאני צריך לשלם, אמנם בסופו של דבר הוא לא שילם, אבל הנכונות של הבן אדם, שגם כשאני יכול להגיד, והוא ייתקע וישבור את הראש איתה, אבל זה יעקב אבינו לימד אותנו. תשלח את הפרות ואת הגמלים ואת הכל, רק בשביל להסתדר איתו. טוב, ויצב אותם לאמור כה תאמרון לאדוני לעשיו. כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי ואחר עד עתה. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד. רש"י אומר, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי, תרי"ג מצוות שמרתי, לא למדתי ממעשיו הרעים. איך זה שלא למדתי ממעשיו הרעים? כתוב שהאדם, הרמב״ם כותב, שדרך האדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחר סביבתו. ככה דרך האדם.
אז אם דרך האדם להיות נמשל, אז איך זה שהוא לא למד ממעשיו הרעים של לבן? אומר לו, ויהי לי שור וחמור. כמו שמהשברים והחמורים לא למדתי. גם כשהייתי ברפת, אף פעם לא חשבתי ללכת על ארבע ולאכול מהאבוס. בשבילי לבן זה בדיוק אותו הדבר, כמו השור והחמור. ויהי לי שור וחמור, וזה מוסר לאדם. הרבה פעמים אדם מסתובב עם אנשים שלא צריך ללמוד מהמעשים שלהם. אוהב על הרי בן אדם נכנס, הוא נמצא עם אנשים שמדברים, ולא שומרים על הפה כמו שצריך. צריך לדעת שלפעמים, כמו שהיית נמצא הרבה ליד מלונה של כלבים. מה, ביום בהיר תתחיל גם כן לנבוח, בגלל שאתה נמצא ליד הכלב? חלילה, כל יהודי יקר שבעיקרים רק קצת לא שומר על, כמו, לא שומר על עצמו כמו שצריך, אבל אדם בכל אופן בדברים האלה ישמור על עצמו, לשמור, אפילו שדרך האדם להיות נמשך אחרי סביבתו, אבל אפשר, אפשר לשמור, אפשר, צריך, לא רק שאפשר. כתוב בהמשך, ותזרח לו השמש, והוא עבר את פנואל. אחרי שהוא נאבק עם המלאך. ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי את זה, ויזרח לו השמש, כאשר עבר את פנואל. ראיתי היום פירוש נפלא. כתוב, הגמרא אומרת שעל ארבעה דברים חמה לוקה. זה הגמרא במסכת סוכה, בדף כ"ט. יש ארבעה דברים שבשבילם יש ליקוי חמה. אחד מהדברים זה שני אחים שמתו, שנשפך דמם ביום אחד. אם קורה כזה דבר, זה אחד מהדברים שגורמים ליקוי חמה. ככה הגמרא אומרת שם. עכשיו כאן יעקב אבינו, במשך הלילה נאבק עם שרו של עשיו. אם שרו של עשיו היה מצליח להרוג את יעקב, רבקה אמנו הרי אמרה, למה אשכל גם שניכם יום אחד? רבקה התנבאה שביום שאחד ימות גם השני ימות. אז אם שרו של עשיו היה הורג את יעקב, בהכרח שגם יעקב, גם עשיו היה מת. אם יעקב ועשיו היו מתים ביום אחד, זה היה צריך להיות ליקוי חמה. כאן יעקב הצליח להתגבר על המלאך. אז יעקב לא מת, גם עשיו לא מת. אז מילא נחסך פה הליקוי חמה. אז לכן כתוב, ויזרח לו השמש, הוא זרחה לו השמש. היה צריך להיות ההפך, הוא כמעט, והיה כי לא יכול לו ותקע כף ירך יעקב. ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל. אומר המדרש, ויזרח לו השמש, ורשי מביא את זה, אותם השעות שמיהרה לשקוע בשבילו כשיצא מבאר שבע, מיהרה לזרוח בשבילו. כמה השעות האלו ששם קיבה השמש, הקדוש ברוך הוא חיבה את השמש, הוריד אותה מהר, הוריד את השלטר, השעות האלה שם שהוא לקח לו, הוא יחזיר לו את זה עכשיו. אומר החתם סופר, מביא את זה בשם רבו, אומר מוסר גדול לאדם, יש פעמים, תראה, שהשמש שוקעת שלא בעונתה. בן אדם פתאום מרגיש, פה הדלת נסגרת, פה נסגרת, פה נסגרת, שקעה השמש שלא בעונתה, מה קרה? מה עשיתי? מה הפשע יום החטאתי? שלא בעונתה, אומר, אבל הקדוש ברוך הוא שומר לך את השעות האלה. יבוא יום והקדוש ברוך הוא יזריח לך את השמש הזאת, ויזרח לו השמש. את אותם שעות הקדוש ברוך הוא שומר לך לזמנים אחרים. אתם זוכרים שלפני כמה שנים, היה אחד מהרב המחבלים, מח שמו וזכרו, לא יודע, שם רשעי מרכב, היה שייך יסין. פיצצו אותו. כן, הורידו אותו, שהוא, שאלך ו... הלך, הלך. היה יהודי, יהודי מצרפת, יהודי מצרפת שהיה לו, היה הולך פעם בשנה, נוסע למרוקו, לפני סוכות, ככה בחודש אלול, היה מביא, מייבא משם ארבעת המינים, מביא תורגים, דואג לו, זה, היה לו שם קשר, היה לו שם איזה גוי מקומי במרוקו, שהוא היה לוקח ממנו את הסחורה כל שנה, מעל 30 שנה הם היו שם ככה. כל שנה הוא הולך, סוחר איזה בית שם באותו מקום, נוסע, מארגן את זה, וחוזר, וכן זה הדרך, זו הייתה פרנסה שלו לחצי שנה. שנה אחת, אז הוא נסע לשם, שכר את החדר שלו, והמקום איפה שהוא סוחר, עד שהוא יגיע לערבי, זה מקום רחוק. סיכם עם הערבי, שעה כזאת וכזאת בבוקר אני מגיע אליך, למחרת בבוקר. למחרת בבוקר, הוא מצלצל, התפלל, בא להתניע את הרכב, לא מניע, מנסה, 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 לא מניע. פותח מכסה מנוע, הוא לא מבין בזה הרבה. מנסה משהו, כלום, לא הולך, אין שום כלום. לא, צלצל למכונאי. אז המכונאי אומר לו, תשמע, איפה שאתה נמצא זה מקום רחוק מדי. לא שווה לי להגיע בשביל... תחכה. יום יומיים, אני אראה אם יפול לי איזה משהו שאני צריך לראות בין כך באזור.
אז אני אעבור גם דרכך, אבל ככה לא שווה לי להגיע בשביל זה. הוא מושבת, אין מה לעשות, הרכב לא מניע לו. למחרת בבוקר, המכונאי, מצלצל המכונאי, עדיין, היום אני לא בא, אולי מחר. מנסה להניע, לא מניע, מושבת, טוב, אין מה לעשות, יושב. מה יכול יהודי לשבת ולעשות? לקרוא תהילים, להתפלל, ללמוד, זהו. יום שלישי, ביום השלישי, אז הגיע המכונאי, נו, בוא נראה, מרים מכסה מנוע, בוא ננסה להניע, מנסה, מניע, הכל בסדר. מנסה לבדוק, שמע, לא יודע מה הייתה התקלה, עכשיו הכל בסדר, סע לשלום. נתן לו מה מגיע לו והלך. נסע לבית של הערבי ההוא, דפק אצלו בדלת. הערבי פותח לו את הדלת, נבהל. החל לצעוק לו, אתה איש קדוש, אתה איש קדוש. אבל מה קרה? אמר לו, בוא תיכנס, בוא אני אספר לך. נכנס אצלו, אז הוא אומר לו, תשמע, אתם הרקתם לנו את השייח ההוא, ופה הייתה קבוצה של חמומים, שהם יודעים שאתה בא לפה כל שנה, אז הם החליטו שהם עושים נקמה, במקום לעשות נקמה בגויים, רוצים להרוג מישהו כנגד. אז הם החליטו, שאלו אותי, ואני לא יכלתי לסרב להם, זה הרורים הרשעים, אז אמרתי להם שאתה צריך לבוא ביום זה וזה בשעה הזאת. ואומר, הם נכנסו כאן לבית שלי, ועמדו פה בסלון עם M16, וחיכו כשאתה תיכנס, וכשתיכנס, זהו, וזה יהיה הסוף שלו. אז הם הגיעו לפה, ביום שהיית אמור להיכנס, חיכית, חיכו, או שאתה לא מגיע. אמרו, טוב, כנראה, התבלבל לך, התחלף לך יום, תבוא מחר. אומר, למחרת, הם באו לפה שוב פעם, חיכו, התייבשו פה שעתיים, ברור שאתה לא מגיע, התייאשו, הלכו. ביום השלישי הם כבר פחדו לבוא, כי הם אמרו, אם לא באת, כנראה שמישהו מהמודיעין כבר עלה עליהם, ואז הם עלולים לתפוס אותם, הם לא באו, הם פחדו. ואתה מגיע בדיוק בהם שלא באו. אתה קדוש, השם שומר עליך. אמר לו, ואיך אתה הסכמת להם? הרי אנחנו ידידים. 30 שנה אנחנו בידידות. אל תשאל, הם... אמר לו, טוב, מהיום, שלום ולא להתראות. לא עושים איתך יותר שום עסקאות. תרק את הדלת והלך. טוב, רשי מביא את זה בהמשך, בידוע שעשיו שונא ליעקב. זה צריך לדעת, גם ערבי שאתה רואה שהוא כביכול ידיד נפש, ידיד ורוצח נפש, לא, לא זה, זה נעליים, זה לא, אין אמונה. אבל מכל מקום, מה שלנו צריך לדעת ללמוד מזה, ויזרח לו השמש, לפעמים הקדוש ברוך הוא מחבא לו, משקיע לו את החמה שלא בעונתה, אל לא תצליח פה. מחבל לך את האוטו, ואתה, כל הפרנסה שלי, פרנסה של חודשיים, של שלושה חודשים, ובונו של העולם, הוא קורא טילים בשביל שיניע לו את הרכב, והכתוב בחוץ צוחק עליו. הלו, אדוני, שב בשקט. אני יודע, אני מנהל את העולם יותר טוב ממך. עכשיו טוב שהאוטו שלך יכבה. חכה ביום השלישי, סע לשלום. ויזרח לו השמש, את אותם שעות שהשמש אז שקעה שלא בעונתה, הכתוב בחוץ מזריח לו. אנחנו מתפללים, אומרים לקדוש ברוך הוא, ואתה אמרת, היטב היטיב עמך. יש פעמים שהקדוש ברוך הוא עושה טובה, ולנו בעיני בשר זה נראה ככה, משהו לא בסדר. אנחנו מבקשים, ואתה אמרת, היטב היטיב, שהטוב יהיה גם בצורה של טוב. שלא יהיה טוב בצורה שהוא מכוסה. נכון, זה טוב, אבל זה טוב, אני צריך להאמין. אנחנו רוצים שהטוב יהיה היטב היטיב עמך, ובעזרת השם נזכה לגאולה השלמה. אמן. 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 אמ